שלום וברוכים הבאים לשיחת הוועידה של פריים אנרג'י. לידיעתכם, כל משתתפי השיחה נמצאים על מצב מיוט. אתם מוזמנים לשלוח שאלות לכל אורך השיחה דרך לשונית ה-Q&A ונתייחס אליהם לסיום המצגת. נמצאים איתנו מר ירון קיקוז, סגן יו"ר פעיל מבעלי השליטה, מר אמיר גרא המנכ"ל, מר עופר נגרסי משנה למנכ"ל, והגברת מלי יוסף סמנכ"לית הכספים. לפני שאני מעביר את השיחה לאמיר, ברצוני לציין כי מלבד נתונים ו/או תוצאות היסטוריות שימסרו, נתונים שימסרו בשיחה זו עשויים לכלול תחזיות, אומדנים והערכות המתייחסים לאירועים עתידיים שהתממשותם אינה ודאית ואינם בשליטת החברה. תוצאותיה של החברה עלולות להיות שונות באופן מהותי בשל גורמים שונים, סיכונים ואי ודאות, כפי שמפורט בדיווחי החברה לרשויות. אמיר, בבקשה. טוב, אז שלום לכולם וצהריים טובים, וגם תודה שהצטרפתם. וכמו שידוע לכם, המיזוג בין פריים לבין להב אנרגיה הירוקה הסתיים לפני חודשיים וקצת, ויצרנו בעצם חברה חזקה, גדולה, שהולכת וגדלה עם צבר ענק של פרויקטים, והתוספת הזו של להב אל הר מאחורנית כבעלי מניות נתן חיזוק מאוד גדול לחברה, ואנחנו מרגישים עכשיו שהחברה הולכת לצמוח. ולראיה, 150 מגה שהיה לפריים רק לפני כמה חודשים, היום אנחנו כבר ב-184 מגה מחובר של פרויקטים לא רק בארץ, גם בהונגריה ופורטוגל, כאשר אנחנו בהקמה כבר של מעל 275 מגה DC, ועוד הגירה שמתווספת לכל הפרויקטים שלנו בגודל של 4.7 ג'יגוואט אאואר, וכל זה עם הסכמי PPA מצוינים ל-20 שנה בשווי של 3.2 מיליארד שקל, כאשר עדיין יש לנו עוד כמה הסכמים שאנחנו יכולים להכניס פנימה, ויצרנו בעצם חברה שהיא עושה גם את התכנון, גם את ההקמה וגם את התחזוקה. בעצם אנחנו עושים את הכל, וכמובן זה מביא לחיסכון וליעילות. דף הבא. כמו שאמיר אמר, פריים היום היא חברה הרבה יותר חזקה, כאשר הפנים שלנו הם לצמיחה מאוד משמעותית. אנחנו נצמח ונפעל בכל שרשרת הערך, כאשר בעצם נעשה את זה גם באמצעות רכישות, גם באמצעות השבחה של אותם רכישות. אנחנו לא רוכשים נכסים כמו גוף מוסדי בשביל התשואה השוטפת שלהם, אלא יותר בשביל ההשבחה, התוספת ערך, וניתן לזה דוגמאות בהמשך. והדבר השלישי כמובן זה האיזון והפיתוח של נכסים, גם בארץ, בעיקר בארץ, אבל גם בחו"ל, ואנחנו נפעל בכל שרשרת הערך כדי לנצל את היתרון לגודל, משלב האיזון, ההקמה, התחזוקה, וכמובן מכירת החשמל, אם זה בהסכמי PPA עם חחי או עם חברות חשמל בארץ או בחו"ל, ואם זה עם מספקי חשמל כמו שכבר עשינו ועוד נעשה. מבחינת המיזוג, אמיר ציין, היום פריים היא חברה הרבה יותר חזקה מבחינה פיננסית, גם בשוק ההון, גם הבנקים, כולם בעצם רואים אותנו בצורה הרבה יותר טובה ממה שהיינו טרום המיזוג, ובוודאי לפני שנתיים. החברה כמו שנמצאת בשליטה משותפת של להב אל הר ושל ירון קיקוז שבנה את החברה. השיתוף פעולה הזה עובד בצורה מצוינת. קיבלנו את הנכסים של להב ואנחנו הטמענו אותם, כמובן הצוות של להב שהצטרף, ויש לנו את האופציה לרכוש את הפעילות של להב בגרמניה, פעילות האנרגיה הסולארית, לפי שווי של 95 מיליון שקל. המיזוג מביא איתו הרבה יתרונות, נציין חלק מהם שיש פה על המסך, אבל כמו שאמרתי, הקשרים והכוח של להב
גם בשוק ההון וגם במערכת הבנקאית. אנחנו מרגישים את זה, אנחנו נמצאים במשאים ומתנים עם הבנקים, ומקבלים הצעות הרבה יותר טובות ממה שפריים קיבלה סטנד אלון, אז זה בהחלט מאוד מאוד משמעותי, בטח בהיקפי הפרויקטים שאנחנו הולכים להקים. הפיזור הגיאוגרפי, הגידול בהון העצמי, היתרונות לגודל, כל אלה בעצם מייצרים סינרגיה מאוד משמעותית בין שתי החברות. אנחנו גם יושבים ביחד פיזית, כמובן, בראשון לציון, במשרדים שלנו, אז בסך הכל זה עובד מצוין, ומפה קדימה אנחנו מאוד אופטימיים. זה בעצם הצוות הניהולי של החברה, אבל החברה היא סך הכל מונה כ-30 עובדים כרגע, כאשר כולם נמצאים בענף הרבה שנים. יש לנו מחלקת הנדסה, מחלקת תחזוקה, מחלקת הקמות, כולם ותיקים בענף, סך הכל 30 עובדים, יחסית רזה, אבל יכולה להרים את כל הפרויקטים שאנחנו מתכננים. לגבי אסטרטגיית הצמיחה של החברה, כפי שהזכרתי אותה, אנחנו התחלנו לממש אותה כבר עם השלמת המיזוג. חתמנו על 2 הסכמים לרכישה של צברי פרויקטים מניבים. הצברים האלה הם פרויקטים בארץ שבעצם מייצרים תזרימים שוטפים, ומבחינתנו הן תשואות חד ספרתיות גבוהות, אבל זה לא מספיק. אנחנו קונים אותם כדי לייצר מהם הרבה יותר, אם זה בהשבחה של אותם פרויקטים, תחזוקה יותר טובה, אם זה בתוספת של מתקני הגירה, גם במתח גבוה, גם במתח נמוך. ומעבר לזה אנחנו באותם מקומות שבהם כבר יש את הפרויקטים, אנחנו מגישים בקשות חיבור נוספות, ומגדילים את אותם, מצרפים לאותם פרויקטים מתקנים נוספים, שאנחנו כרגע מעריכים שיגיעו לסדר גודל של 100 מגוואט סולרי וג'יגה של אגירה. כל אלה בעצם מנועי הצמיחה של החברה לשנים הקרובות, כמו שאמרתי, ברכישות, בהשבחות ובאיזון ופיתוח נכסים. טוב, אני אגיד כמה מילים על תלמים. זה פרויקט שיזמנו אותו בשנת 2016, חובר בשנת 24, 23 מגוואט, תוכנן שם להוסיף מתקן הגירה עם תשובת מחלק בחיובית, ולהוסיף עוד כמעט 100 דונם של פרויקט צמוד לפרויקט הקיים. הפרויקט עובד מצוין, זה מראה את היכולות של האיזון של פריים, וכמובן יש לנו עוד הרבה כאלה בקנה, אבל לדוגמה לאחד הפרויקטים שיזמנו שחובר בהצלחה, היינו אחראים על כל שרשרת הערך, זום, הקמה, גם היינו EPC בפרויקט הזה, והוא כרגע עומד בציפיות שלנו. פרויקט יפרח הוא פרויקט של 35 מגה שחילקנו אותו לשני שלבים, כאשר השלב הראשון 17.6 מגה הולך כבר להתחבר בימים הקרובים. יחד עם זה יש לו אגירה של כ-70 מגה אאואר, ואנחנו מאוד אופטימיים. עמדנו בכל התקציב, אפילו בקצת פחות מהתקציב שהערכנו, והפרויקט הזה יחובר עד סוף השנה, כאשר שנה הבאה כבר נהנה מהרווחים. לגבי שלב ב' אנחנו הגשנו בקשה בשעון נוסף, מה שיכפיל בעצם הקרקע נמצאת, והוא יכפיל את הגודל שלו בהערכה שלנו, כאשר בעצם למינהל כבר שילמנו וכמה תשלומים כבר ביצענו על כל הקרקע, ככה שהתקציב לפרויקט שלב ב' יהיה נמוך משלב א' אפילו, וההכנסות יהיו זהות. פרויקט מנור זה פרויקט שיש לנו בהונגריה, הוא כבר מחובר מ-2019, אנחנו מוכרים את החשמל למדינה, היום בסביבות ה-111 יורו למגוואט שעה, ככה שהפרויקט הוא מאוד רווחי ומאוד מוצלח, ובמספרים לפניכם, הקרקע שייכת לנו, זה אומר שנוכל להוסיף בעתיד גם הגירה אם יוצא, ולהגדיל את המתקן, להחליף פאנלים וכל הדברים האלה.
הקרקע שלנו, אז יש לו את הערך שלו, שזה לא מסתיים באיזשהו יום, אלא זה כבר לנצח. פרויקט בפורטוגל, גם כן פרויקט יפה, 19.1, יש לנו שותפים נהדרים שם, מצוינים, אנשי מקצוע מעולים, יזמים טובים, ויש לנו שיתוף פעולה נהדר איתם. היום אנחנו במשא ומתן מול המדינה למכור להם את החשמל, ואנחנו מניחים שהמחירה הזאת תעלה את ההכנסות ב-30-40% מה שיש היום, ככה שגם לפרויקט הזה אנחנו מאוד אופטימיים. ההסכם שכירות הוא ל-60 שנה, זה אומר שאפשר לראות אותו גם כן כסוג של הקרקע שייכת לנו. יש לנו אפשרות שם להוסיף אגירה, להרחיב קצת לשטחים פנויים, להוסיף עוד פאנלים. סך הכל הפרויקט טוב, הוא פרויקט עם טרקרים, ככה שהפרויקט הוא מאוד מוצלח. טוב, הנכס העיקרי של פריים אנרג'י כרגע הוא המכרז שזכינו בו בשנת 21, תחרותי דו שימוש מספר 1. כרגע כבר כל הפרויקטים בשלב כזה או אחר של הקמה, אנחנו עם 252 מגוואט ב-PV ו-1.3 ג'יגוואט שעה מתקני אגירה צמודים. יש לנו כבר הסכם מימון שנחתם עם בנק לאומי על חלק מהצבר, חלק קטן מהצבר. כרגע מקבלים הצעות, אפשר להגיד די נלחמים על הבנקים הגדולים על העסקה הזאת, עסקה בהיקף שכמעט קצת 100 מיליארד שקל. הפרויקטים כמו שאמרתי כבר בשלב כזה או אחר של הקמה, אבל בכולם אנחנו כבר על הקרקע. החיבורים יהיו רובם בשנת 26, עם זליגה קצת קטנה לשנת 27. 268 מיליון שקל הכנסות והצבר הזה בשנת פעילות מלאה, והאבידה הוא 128 מיליון. חתמנו נכון להיום שיש עוד צבר לא קטן של מחכה עוד לעסקת מספק, שאנחנו עדיין מקבלים הצעות כי התנאים כל הזמן משתפרים, אבל אנחנו בהיקף של 3 מיליארד שקל עם הסכמים עם אלקטרה, בזק, פאורג'ן ואנלייט, הסכמים על 22 שנים. יש איזושהי גם הצמדה למנגנונים של הצמדה למדד, אז אנחנו די מוגנים שם עם תעריפי רצפה, והמתקנים הסולאריים, ה-PV מתוך המתקנים האלה, הם מוכרים חשמל לחברת החשמל ב-PPA עד 2040. פה אנחנו בעצם רואים את הגידול שאנחנו צופים לחברה, כאשר כל הנתונים פה יש מאחוריהם הסכמים, אופציות, והייתי אומר אפילו קצת זהיר, כי יש לי על השולחן עוד הרבה פרויקטים שאפילו לא הכנסתי לפה, של ready to build, גם בבולגריה ועוד דברים, ככה שאני מאמין שאנחנו נצליח לעמוד ביעדים האלה, ושאנחנו יכולים לראות שעם 2025 אנחנו מסיימים 70 מגה עוד שעה אנחנו נגיע ל-1380 עד סוף 2026, והגידול הזה ימשיך בצברים שכבר התחלנו לעבוד עליהם, בעיקר הצברים שירון דיבר עליהם קודם, וה-184 מגה יהפוך להיות מהר מאוד ל-459 ולעלות גם ל-526. סך הכל הגידול בחברה זה לא גידול תיאורטי, זה גידול לשנים הקרובות עם הסכמים, עם מקום במחלק, אפשרות להתחבר עם הגריד וכל הדברים שצריך בשביל לעלות על הקרקע. טוב, תחזית ההכנסות שלנו בעצם משקפת את כל החיבורים והמטרות והיעדים שלנו לשנים הקרובות, בהתאם למה שגם ראינו בשקף הקודם, החל מ-25 ועד שנת 28, אז אפשר לראות פה באמת את הגידול המשמעותי מ-50 ועד שנת 28 שנגיע למיליארד שקל הכנסות. מה שחשוב לראות כאן שרואים שהמאוחד בחלק החברה הם כמעט מספרים זהים, וזה אומר שרוב הפרויקטים הם שלנו ושמשקפים בעצם את המצב הפיננסי של החברה האמיתי בשנת התחזית שתהיה בשנת 28. תחזית אבידה, גם פה אפשר לראות את הגידול המשמעותי באבידה החל משנת 25 ועד שנת 28. בשנת 28 אנחנו צופים להיות ב-567 מיליון שקל אבידה,
שזה גידול מאוד משמעותי, וכמו שאמיר ציין זה ממש בשנים הקרובות עם פרויקטים שהם כבר עלו לקרקע ואנחנו צופים לחבר אותם ובהתאם לאסטרטגיות שציינו במהלך המצגת. לגבי הסביבה העסקית, נגיד כמה מילים. אנחנו, כמו שמלי הציגה, אנחנו הולכים לקראת שנתיים של הקמות בהיקף מאוד משמעותי, ואנחנו מגיעים לתקופה הזאת במצב מצוין שהסביבה העסקית מאוד תומכת, אם זה בגידול משמעותי בביקוש לחשמל, לא רק בישראל, גם באירופה רואים את זה, אבל בישראל אנחנו רואים גם את הנושא הזה של הביטחון האנרגטי. בהשפעות המלחמה אנחנו רואים שבעצם הרגולטור היום הרבה יותר תומך איפה שהוא יכול. בישראל לא חסרה ברוך השם בירוקרטיה, אבל איפה שהרגולטור יכול ולעזור ולפתוח פלונטרים, אז הם עוזרים, ואנחנו מרגישים את זה לא מעט. ובנוסף לזה כמובן התנאים הפיננסיים שתומכים, אם זה ירידת הריבית שהחלה וצפויה להימשך בשנה הקרובה, וההתחזקות של השקל, כך שבעצם אנחנו מגיעים לתקופה של ההקמות עם תנופה מאוד משמעותית בסביבה העסקית. וכמובן הירידה במחירי הציוד, גם הפאנלים, גם האגירה, מאוד מאוד משמעותית. כל אלה בעצם יוצרים סיטואציה שהפרויקטים שנקים יהיו מאוד מאוד רווחיים, הרבה יותר ממה שציפינו כשיצאנו לדרך, כשזכינו במכסות בשנת 2021. מחירי הפאנלים והממירים וגם האגירה היו מאוד גבוהים, היום הם ירדו בסביבות 70%, שער הדולר ירד, הריביות חוזרות להיות נורמליות, כך שאנחנו במצב שהפרויקטים האלה יהיו רווחיים מאוד והניבו תזרימים מאוד חזקים לחברה. טוב, נתונים פיננסיים עיקריים, אם עד עכשיו דיברנו על בעיקר התחזיות, אז אלה נתונים שלקוחים מהדוחות הכספיים של ה-30 בספטמבר. אז ההון העצמי שלנו הוא 25 מיליון שקל, זה הון עצמי חשבונאי, 125 מיליון שקל, הון עצמי חשבונאי, סך הכל מאזן של 957 מיליון שקל. אפשר לראות את הנזילות הגבוהה שיש לנו עם יתרות מזומן של כ-182 מיליון שקל, שווי מערכות חוש קבוע ופרויקטים בתהליך של 370 מיליון שקל, שווי מערכות בהקמה 220 מיליון שקל, חוב בנקאי של 300 מיליון שקל ואג"ח של כ-290 מיליון שקל. טוב, אנחנו נראה אם יש עוד שאלות שעלו בצ'אט, וגם אתם מוזמנים לשאול שאלות את החברה. אני אענה על השאלה הראשונה. הפרויקט הראשון של הדו-שימוש יחובר מהצבע הראשון של בנק לאומי, יחובר באמצע 26, וההסכם אימון על הצבע השני אמור להיחתם בעתיד הקרוב, בוא נגיד ככה. יש שאלה נוספת. לגבי סנפלאואר וסולר, עסקאות שקנינו את הצברים, אנחנו כרגע במשא ומתן מול הגופים המממנים שקיימים כבר על הצברים, כי בגלל שאנחנו מקימים אז זה פרויקט חדש שיתווסף לקיים או יוחלף, יחליף את הקיים. אז האחות שלי באזור, תלוי בסוף כמה מגוואט ייבנה, אבל זה באזור כמה מאות מיליוני שקלים, כי בונים שם מתקנים הרבה יותר גדולים ממה שקיים היום, וזה גם זאת הייתה מהות הקנייה, הרכישה הזאת, כדי, אם אני משווה את זה לבניין, אז קנינו בניין עם קומה אחת או שתיים, שיש לי יותר בנייה, אני יכול להוציא יותר בנייה מעל 10 קומות, אז זה הרעיון מאחורי הקנייה. תודה רבה, ירון. יסגרו עסקאות, אמורים להיסגר מיד. יש פה שאלה שמתי יסגרו העסקאות, הרכישה, אז להערכתנו עד סוף השנה.
תודה רבה להנהלת פריים אנרג'י. רגע, רציתי להגיד, קודם כל, יש לי שותפים חדשים ישנים, אז רציתי לברך אותם, את אבי לוי ואילי קרוז'נסקי, אנחנו כבר דרך ארוכה ביחד, שרציתי לאחל לנו בהצלחה. אני מאוד שמח שהם חלק מהשליטה בחברה, ואני בטוח שהשותפות הזאת תניב דברים טובים מאוד, שכבר קורה וגם לעתיד לבוא. תודה רבה לכולם. תודה, תודה. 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 תודה.